עורכת הדין רות דיין וולפנר איתנו, שלום גברתי. שלום, בוקר טוב. בוקר אור. טוב, הנתונים, נדמה לי שהכותרת היא באה מהגירושים, נכון? לגמרי. תני לנו בבקשה את הנתונים. סליחה, לא שמעתי? הנתונים, בבקשה. תראה, אני לא חושבת שעדיין יש נתונים, עכשיו מתפרסמים רק הנתונים של 2018. אוקיי. אבל אני יכולה לומר לך שאצלי במשרד יש עלייה של 33%. לעומת תקופה מקבילה ב-2019. כן. אז אמנם זה לא נתונים כלל ארציים, אבל המשרד שלי מחזיק כמות נכבדת של תיקים, ככה שאני יכולה להגיד שזה כנראה מעיד. מדהים, כי שמעתי את זה מעוד חברים עורכי דין שלי בדיני המשפחה, שפשוט הם לא עוזבים את הטלפון, ואנשים עד כדי כך נחושים להתגרש, שמגיעים ואומרים איפה חותמים, אין ויכוחים, מצמצמים את ה... את הוויכוח על כסף למינימום, מסדרים את זה וחותמים והולכים הלאה. זה נכון? לא, זה לא נכון. אוקיי, אז אולי הגזמתי. כי מריבות, תראה, מריבות גירושין, הן מריבות גירושין, זה לא כל כך יעזור, הן מונעות מרגש. הקורונה לא גורמת לאנשים להיות יותר רגועים, להפך. ומלחמות גירושין עדיין קיימות, אבל בהחלט אנשים, בגלל הסגר, בעיקר הראשון והשני, ראו מה זה להיות ביחד בבית, נוצר סיר לחץ, וניסויים שהיו גם ככה לא מזהירים, פשוט התפרקו. לקראת ההמשך, כבר הבינו שאם הולך להיות עוד סגר, לא מעוניינים להיות יותר ביחד, וראינו הרבה היפרדויות שמקדימות את התרופה למכה. הסגר ראשון ושני זה היה הפוסט, והסגר השני זה היה טרום. הסגר השלישי בכלל... אנשים התכוננו כבר ללכת לפני, זהו, נגמור עם זה לפני הסגר. לא ניתקע בבית. נגמור לפני. טוב, חוץ מגירושים, בואי נעשה בעוד ענפים מאוד מדהיגים ומטרידים, עלייה במקרי הרצח של נשים על ידי בני זוגן השנה. כן, כן. השנה הזאת הייתה שנה ארורה בעניין הזה. 20 נשים נרצחו, היו כאלה שכמעט נרצחו, כמו המקרה הידוע של שירה משה סקוב, שבעיקר היכה אותנו בתדמה, כי הייתה מישהי שהצליחה להינצל ממקום של כמעט להירצח. אבל המקרים מזעזעים, המערכת לא ארוכה לטפל בכל מקרי הרצח, בכלל לא ארוכה לטפל באמת באלימות, למעט צווי מניעה וצווי הרחקה מהבית, אין פה טיפול אמיתי באלימות שמחייב תקציבי, מחייב חקיקה, מחייב... מערך טיפולי מאוד מאוד משמעותי, והרבה מאוד נשים עדיין נוצאות את עצמם קורבנות במזעזע. אוקיי, עכשיו, הכנסת בכל זאת התערבה, גם בשנה הזאת עשתה משהו טוב, והיא החלה תהליך חקיקה נגד אלימות כלכלית, שזה גם עוד פן שצריך לדבר עליו. אבל תראה, קודם כל החוק למניעת אלימות כלכלית הוא בעיניי חוק מבורך, הוא מציע להפוך את האלימות הכלכלית לעוולה נזיקית, מאפשר לתבוע, מאפשר לתת צווים. העניין הוא שחברי כנסת, מספר חברי כנסת מהליכוד היו מאוד מאוד נגד, טענו שזו התערבות בתוך התא המשפחתי, ולמעשה הצעת חוק הזאת כרגע להערכתי תקועה, לא קודמה, בעקבות הבחירות אני מניחה שהיא תהיה תקועה עוד חודשים רבים, כן. אבל עצם העלאתה על דוכן החקיקה היא כבר התקדמות יפה. אוקיי, גברתי, אנחנו נסתפק בדברים האלה, כאמור, עלייה משמעותית במספר המתגרשים השנה, התא המשפחתי בסכנה, היית אומרת? כן. עד כדי כן, כך. התא המשפחתי, במקרים כאלה, בתאים משפחתיים שהם ראויים, בהחלט לא, יש... לא, אני שואל באופן כללי, הפורמט הזה, הוא כבר הרבה שנים נמצא תחת אש, יותר ויותר גירושים, אבל האם את חושבת הזה... שהשנה הזאת שינתה משהו דרמטית? בפורמט של התא המשפחתי לא. כשהוא טוב, הוא טוב, אנשים לא יוותרו עליו. יפה. טוב, גברתי, שנה טובה שתהיה. רות דיין וולפנר, תודה רבה שדיברת איתנו ופירטת לנו את העניינים האלה. תודה רבה לך.